טוב, בעזרת השם, סייעתא דשמיא, הקדמות הרמב"ם. אנחנו נמצאים בהקדמה האחרונה, כי למדנו כבר את שתי ההקדמות הראשונות. אנחנו נמצאים בהקדמה למסכת אבות, בפרק שישי. מה עדיף? מה עדיף? בן אדם שכל הזמן מתמודד עם קשיים ואתגרים, או בן אדם שהכל הולך לו חלק? בעניין של תיקון המידות, מה יותר טוב? איזה בן אדם אתה יותר מעריך? בוא נאמר, יש עכשיו בן אדם שהוא הכל, הזוגיות שלו, היא חלק, למה? התחתן מישהי שאין לה מידות רעות, כל המידות טובות, הוא כולו מידות טובות, אף פעם לא רבו, אף פעם לא זה, חיים כמו זוגיונים. או בן אדם שהיה לו קשה, ורבו והשלימו, והוא עבד על המידה הזאת עוד פעם, ועוד פעם היה להם עוד פעם נפילה, ועוד פעם חזרו, ועוד פעם עניין, וזה, וכאן, פה ושם, מה יותר טוב? כן, יותר קל, ברור שקל יותר הדרך הראשונה, אבל איזה דבר הוא יותר משמעותי לאדם? ברור שהדרך השנייה, נכון? ברור שאם בן אדם הוא בא ומתאמץ, נכון, כמו שאנחנו אומרים, אדם לעמל יולד, פה אתה מגלה באמת מי שאתה. כאן אתה מגלה מי שאתה, אתה מגלה את המהות שלך, אתה מגלה את האנושיות שלך. כי אם לא, אז אתה מלאך. אם בן אדם עכשיו מלאך הוא קדוש, ודאי, אין ספק, קדושה הרבה יותר, אבל הוא לא מתמודד עם כלום, אז מה החוכמה? מה החוכמה? זה בן אדם שלא מתמודד עם כלום. החוכמה זה בן אדם בוא נאמר ככה, יש אנשים כאלה שלא קשה להם לקום בבוקר, לא קשה לו. הוא קם כל בוקר, קם כמו שעון וזה, אין או לא, אבל בן אדם שקשה לו, והוא קם ועוד פעם, הוא קורא את עצמו מהמיטה, וקם ועוד פעם, מי יותר משמעותי? זה שמתאמץ. ברור שהוא הרבה יותר משמעותי. באדם כזה, אתם יודעים, איזה צדיק כזה, פרוש מכל העולם, לא מעניין אותו כלום, לא רואה כלום. לעומת באדם שחוזר בתשובה, שעושה, כל פעם עושה מהלכים, ועושה. ברור שברמה יותר גבוהה. זה מה שבעצם מסביר כאן הרמב"ם, בפרק הזה. נקרא את זה. בהפרש בין המעולה והמשה בנפשו. אמרו הפילוסופים, שהמשה בנפשו, אף על פי שיעשה המעשים המעולים, הרי הוא עושה הטבות, והוא מתהווה למעשה הרעות, הוא משתקק להם, והוא נפתע למצרו, הוא מתנגד במעשה ולמה שיראו אליו כוחו ותאוותו ותכונות נפשו, והוא עושה הטובות ומצר בעשייתם. אבל המעולה, הרי הוא נמשך במעשהו, אחר מה שיראו אליו תאוותו ותכונתו, ועשה הטובות ומתהווה ומשתוקק להם. ובהסכמה מן הפילוסופים, שהמעולה יותר טוב ויותר שלם מן המשה בנפשו. קודם כל אומר הרמב"ם, הפילוסופים סוברים שמי יותר טוב? המעולה. לא באדם שנלחם. למה? הוא לא רוצה, כן, הוא באדם כזה, הוא נקי בשאיפות שלו, ברצונות שלו. הוא לא נלחם נגד רצונות רעים. אין לו רצונות רעים. באדם כזה בלי רצונות רעים, בלי תאוות רעות, הוא כל המטרה שלו זה רק דברים טובים, רק. הוא באדם מעלה יותר גבוהה. מאשר באדם שכל הזמן מסתבך את עצמו, באדם סובך, והוא כל הזמן צריך, יש לו רצון רע, אבל בסוף הוא שולט עליו. אז אתה מסתיר חיה רעה בתוכך. אז מי עדיף? אומרים הפילוסופים, עדיף בן אדם שהוא כולו טוב, מבפנים, מבחוץ. אבל אמרו, אפשר שיעמוד המשה בנפשו במקום שהמעולה עומד בהרבה מן הדברים, ומדרגתו פחותה בהכרח, להיותו מתהווה לפועל הרע. ואף על פי שלא יפעלהו. אבל תשוקתו לו, היא תכונה רעה בנפש. וכבר אמר שלמה וכיוצא בזה, נפש רשע יבטרה. ואמר בשמחת המעולה במעשה הטובות, ויצטער מי שאינו מעולה בעשייתם, זה המאמר, שמחה לצדיק עשות משפט, ומחיתה לפועלי אבן. הרי זה מה שיראה מדברי התורה, המתאים למה שזכו הפילוסופים. אומר לכאורה, נראה שהתורה מסכימה לדעת הפילוסופים, שבא יותר טוב הבן אדם המעולה, בן אדם שלא מתמודד, החסיד, מאשר בן אדם שמתמודד. צדיק, יותר במעלה, מאשר בן אדם שחוזר בתשובה. למה? צדיק הוא צדיק כזה, אף פעם בחיים שלו, הוא לא היה במועדון, ואף פעם הוא לא שתה אלכוהול, ואף פעם הוא לא ישן. אז עכשיו אומרים לו החבר'ה, מה אתה אומר, יאללה, בוא למועדון, בוא להשם, בוא לזה. זה לא מושך אותו אפילו. לעומת השני, שזה מושך אותו, וחוזר בתשובה, הוא מושך אותו מאוד ללכת ולשתות ולהשם, אבל הוא ברגע האחרון, הוא בא ועוצר את עצמו וסוגר את עצמו, אז נו, התעורר אצלו תאוות רעות, התעורר אצלו רצונות רעים, אז הוא במדרגה פחותה. זה סברת הפילוסופים.
וכאשר חקרנו אחר דברי החכמים בזה העניין, מצאנו להם שהמתאווה לעבירות ומשתוקק להן יותר טוב ויותר שלם מאשר לא יתאווה להם ולא יצר בהנחתם. אומר לנו הרמב"ם כבר כאן, יש לפעמים נראה לנו כמה פסוקים, שהוא הביא את הפסוקים לפני זה, נפש רשע יבטא רע, ושמחה צדיק עשות משפט ומחיתה לפועלי אבן, זה נראה לנו כאילו התורה תומכת דווקא בצדיקים הגמורים, ולא בבעלי התשובה, אבל אומר הרמב"ם, אבל אם נעיין עמוק בדברי חכמים, ואת הדברים בכלל תמיד צריך ללמוד כמכלול. הרבה פעמים אתה יכול להגיד, הנה, הוא אמר דבר כזה, זהו, נגמר. זה לא דבר אחד שבאדם אמר, אז הכל. צריך ממש ללמוד את הכל, ורק מלמדת את הכל, עכשיו אתה יכול לבוא ולהגיד מה אמרה התורה. אז מה אומרים חז"ל? אומר הרמב"ם, חז"ל אומרים שיותר טוב החוזר בתשובה. הבן אדם שמתמודד עם העבר שלו, מתמודד עם הרצונות שלו, מתמודד עם התאוות שלו, מאשר בן אדם שלא מתמודד, בן אדם שלא קשה לו. עד שאמרו שכל מה שיהיה אדם יותר טוב ויותר שלם, יהיו תשוקתו לעבירות וצערו בהנחתו יותר חזקים. והיו בזה מעשיות, ואמרו כל הגדול מחברו, יצור גדול ממנו. זאת אומרת, אומרים, באדם שאין לו יצר, אין לו בכלל תאווה. הוא לא גדול. דווקא ההפך, כל הגדול מחברו יצור גדול ממנו. זאת אומרת שאם באדם יש לו יצר גדול, והוא בכל זאת מתגבר עליו, ולא נותן לעצמו ליפול, זה מראה על גדולתו. למשל, יש את, נכון, כתוב יוסף, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. נכון, יוסף שמה, ויהי היום ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, ואין איש מאנשי, כן, אף אחד לא נמצא שמה, רק אשת פוטיפר נמצאת בבית. איך אונקלוס מתרגם שמה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו? אומר, הוא נכנס הביתה לבדוק בכתבי חושבנה, בא לבדוק בחשבונות, בא לעשות את העבודה שלו. יש מחלוקת בין האמוראים. האם זה באמת נכון? רב ושמואל. אחד אמר לעשות מלאכתו, מלאכתו ממש. כן, בא לבדוק את העסקים, ובמקרה יש את פוטיפר, הוא בכלל לא רצה אותה, הוא בכלל לא עלה. ויש כאלה שאומרים, לא, מה פתאום? יוסף רצה ללכת לאשת פוטיפר. הוא רצה. והמדרש מתאר איך שהוא הגיע ונכנס הביתה, ואיך שהוא נכנס לחדר שלה, ופתאום בחדר שלה, ברגע האחרון, הוא בא לעשות, פתאום, הוא רואה מול העיניים שלו את דיוקנו של אביו. מה זה דיוקנו של אביו? יש כאלה אומרים שהיא כל הזמן רצתה לפתות אותו, אז היא שמה מראות בכל מקום, פתאום, והוא לא מסתכל על המראות, פתאום מסתכל על המראה, ורואה את עצמו דומה מאוד לאבא שלו, כן, כתוב, אלה תולדות יעקב, כן, יוסף היה רואה את אחיו הצאן, נכון? התולדה של יעקב זה יוסף. שיוסף הוא היה מאוד מאוד דומה ליעקב אבינו. אז בעצם הוא בא והגיע לשם, וברגע האחרון, קלט את עצמו, זרק את הבגד וברח החוצה. לכאורה זה זלזול ביוסף הצדיק. מה, איזה מדרגה נראית יותר גדולה? מדרגה יותר גדולה, זה מדרגה שאומרת, יוסף הצדיק, מה פתאום? או בכלל לא הסתכל עליי, היא כל הזמן מנסה לפתות אותו מפה, משם ועניינים, לא מסתכל עליה בכלל, צדיק אמור, צדיק יסוד עולם. אבל המדרגה השנייה באמת, לפי שיטת הרמב"ם פה, יוצא שהיא מדרגה עוד יותר גבוהה. שיוסף היה לו תאווה, כן, כמו בן אדם. היה לו רצון. אבל הוא התגבר עליו. הוא התגבר עליו, זרקו אותו, המשפחה שלו זרקה אותו, הוא היה בלי כלום, בלי שום דבר, אף אחד לא אחר עכשיו יגיד לו, מה עשית, אף אחד גם לא ידע מזה, שום דבר, הכל יהיה סודי, לא. בכל זאת, עם כל התאווה שלו, ועם כל הקושי שלו, מתגבר כמו אריה, ועוזב את הכל, זה מה שכתוב, וינוס ויצא החוצה. מה זה וינוס? אומרים חז"ל, ויעש נס. עשה נס וברח, זה נס. לפעמים יש כל מיני תאוות שמגיעות לבן אדם, ולנצח אותם זה לעשות נס. להיות באדם כזה שעושה נס. זה אומרים שבזכות ארונו של יוסף, אחרי זה שעם ישראל, הים ראה וינוס. כן, בזכות ארונו של יוסף, שהוא בא ועבר בים סוף, העם ראה באדם כזה, אז גם בים נעשה נס, וים סוף נבקע. בזכות ארונו של יוסף. אז זה מתאים מה שאומר פה הרמב"ם. אומר, לא די בזה. אלו שאמרו כי שכר המשה בנפשו גדול כפי שהוא צערו במושלו בנפשו. ואמרו לפום צערה אגרה. השכר לפי הצער. ויתר על כן, שהם ציוו שיהיה אדם משה בנפשו. וזהירו מלומר אני בטבעי איני מתאווה לזאת העבירה. ואפילו לא עשה אותה התורה. והוא אמרם רבן שמעון בן גמליאל אומר, לא אמר אדם אי אפשי לאכול בשר וחלב, אי אפשי ללבוש שעטנז, אי אפשי לבוא על הערווה, אלא אפשי. ומה יעשה? ואבי שבשמיים גזר עליי.
האם באדם צריך להגיד בעצם לפי הרמב"ם, בשר וחלב, זה כל המסעדות האלה, זה גועל נפש, אני לא אוהב אותם. מה פתאום? לא, זה טעים מאוד, מאוד מאוד טעים. והאם, מה אני מתהווה בכלל? מה פתאום? נשים? מי מתהווה? מה פתאום? לא, מתהווה. אבל אם כל זה מתגבר. זה בעצם מה הרמב"ם בעצם למעשה מחנך אותנו, שתיקון המידות, אל תחשוב שבאדם נולד עם תיקון המידות. הגדלות של האדם מתגלה ככל שהוא יותר פועל, יותר עושה, יותר שולט. בעצם להיות שולט על החיים שלך. זה הנקודה. לא לתת לחיים לזרום מעצמם, אלא להוביל את החיים. זה הנקודה. אומר, ולפי המובן מפשטי שני הדברים בתחילת המחשבה, הרי שני המאמרים סותרים זה את זה. אומר, רגע. אבל מצד אחד אמר, אנחנו אומרים לפומצה רגרה, כן, ואי אפשי, לא אמר אדם אפשי לאכול בשר וחלב, וכן, מה יעשה ויש שם גזר עליי. אבל מצד שני, מה שלמה המלך אמר לנו במשלי, נפש רשע, יבטא רע. אז מה זה מראה? שמי שיש לו רצונות רעים, זה אומר שהוא רשע. אז לא הבנתי. בלבלתם, צריך עכשיו וצריך לבלבל אותי לגמרי. מצד אחד, הפילוסופים צודקים. מי יותר גדול? הצדיק. תחשבו על זה. מי אתם יותר על זה? באדם שהוא כל הזמן מתהווה וכל הזמן במאבקים? או באדם שהוא לא מתהווה, הוא מעל זה. מה זה? המדרגה יותר גבוהה. אבל מצד שני, מדרגה יותר גבוהה, הוא לא נלחם. זה הבחור הזה נלחם, הוא הרבה יותר משמעותי. אז בלגן, מי צודק? ואין הדבר כן. מה? לפי הסבר תורני, כאילו, איך אפשר להגיד שהצדיק הגיע למעלה שלו, כאילו, איך אפשר להגיע למעלה כזאת? כאילו, השם שם לו את זה טבעי מלמעלה? יש כאלה אנשים שבאופן טבעי הם פחות המשכים דברים. בואו נאמר, תאוות מאכל. בואו ניקח את זה דוגמה. יש אנשים שצריכים מה זה לעבוד על עצמם, וואו, כאילו כדי לזה, יש לו עכשיו איזה בורקס פה מחכה לו, משהו חם יצא מהתנור, וואו, שלא לתקוף את זה, זה כאילו זה לעשות איזה משהו, קריאת ים סוף ממש. ויש באדם, בסדר, זה לא ממש מושך אותו כל כך. מי יותר גדול? עכשיו שתיהם בשרים. מי יותר גדול? לכאורה לפי פשט התורה, אז מי שכאילו אומר שאין לו תאווה מלכתחילה, כי הוא צדיק. זהו, כי הוא צדיק לכאורה, אבל מצד שני, לפומצה אגרא. ועל יום האדם אי אפשר לאכול בשר וחלב, אלא אפשר, מעשר ריבונו של עולם גזר עליו. זאת אומרת, באדם דווקא עם התאווה הוא יותר גדול. אז תביא, אנחנו בסתירה פה. אבל היה לו תאווה, אז בגלל זה כאילו הוא פחות מהשני. כאילו, היה לו את היצר הזה לזה, מי שזה לא הוא כאילו... אז אין לו את היצר, מעולה, אבל מצד שני אין לו גם את ההתמודדות. הוא גם לא מצליח להתמודד. אז אומר הרמב"ם, ואין הדבר כן, אלא שניהם אמת ואין ביניהם מחלוקת כלל. שניהם צודקים. מי יותר גדול? החוזר בתשובה? זה שבא ומתמודד עם התאוות שלו, או הצדיק הגמור הזה שבכלל לא מתמודד עם התאווה? שניהם צודקים. מה? במה? תלוי במה אומר הרמב"ם. וזה, שהרעות אשר הן אצל הפילוסופים רעות, הן שאמרו שמי שלא יתהווה להם יותר טוב ממי שיתהווה להם וימשול בנפשו מהם. והם הדברים המפורסמים אצל בני האדם כולם שהם רעות, כשפיכות דמים, גניבה, גזל, הונאה, היזק למי שלא יראה, וגמול רע למתי, וזלזול הורים וכיוצא בהם. ואלה המצוות אשר אמרו עליהם חכמים, עליהם השלום, דברים שאלמלא לא נכתבו, ראויים היו להיכתב. כן, ויקראון קצת חכמינו האחרונים אשר חלו חולים מדברים, המצוות השכליות. ואין ספק כי הנפש אשר תתהווה לדבר מהם שתזוקק אליו היא נפש חסרה. וכי הנפש המעולה לא תתהווה לדבר מאלה כלל, ולא תצטער בהימנע מהם. סוג אחד של מצוות. מצוות, מה אתם אומרים? אני מאוד רציתי לרצוח הבוקר, וואי זה תאווה לי לרצוח, רציתי לתפוס את השכן, לקחת אותו, פום להביא לו זה, לרצוח אותו, אבל ברגע האחרון עצרתי את עצמי. מונה, לא רוצה להיות שכן שלך, נכון? כאילו לא, דבר כזה זה נורא. למה? לעומת זאת אם באדם אומר לך, לא, אני רציתי לאכול עכשיו, אכלתי בשרי על הבוקר, אכלתי איזה סטייק נשאר משבת, ועכשיו רציתי לבוא ולאכול את העוגת גבינה, פתאום נזכרתי, וואי, מה פתאום אני בשרי, אני לא יכול לזה, ברגע האחרון עצרתי את עצמי, שמתי ברקס, וואו. זה באדם שאני רוצה להיות חבר שלו, מה ההבדל? למה דווקא לרצוח, קודם כל למה דווקא לרצוח כזה מגזימים אותו, וגם אני חושב על זה לפעמים, בן אדם יכול להיות 99% מהחיים שלו בן אדם טוב, הוא עושה הכל מצוין, זה 1% פתאום הוא הורג מישהו.
אבל אחרי זה הוא ממשיך, כל שאר האחוזים הוא מתנהג כמו בן אדם רגיל. אז מה זה אומר? ש-99% מהזמן הוא בן אדם נורמלי. אבל אחוז אחד, אז אתה בסך הכל הוא בסדר. הכל הוא בסדר, רק פעם אחת הוא הרג. קודם כל אפשר להגיד שזה הדבר הנורא ביותר, לרצוח. מה זה לרצוח? לא לרצוח, הכל. לקחת חיים. אבל בוא נאמר, מה קורה? לרצוח באמת זה דוגמה קשה, כי לרצוח זה בן אדם שהוא פוגע, אתה לא פוגע רק בנרצח שסיימת לו את החיים, פוגע במשפחה שלו, בילדים שלו, באשתו, בהורים שלו, בקרובים שלו, בחברים שלו, בכולם. כולם בעצם, זה בן אדם פוגע בחברה בצורה נוראה. גנב, בוא נאמר, בן אדם שגנב, גם כן, בן אדם שמתאווה לגנוב, בן אדם שיש לו יצר לגנוב. הוא מתגבר עליו, בסוף לא לגנוב. לעומת בן אדם שאין לו יצר לגנוב, מי יותר גדול? אז אומר הרמב"ם, יותר גדול במצוות כאלה, שברור לנו הצד המוסרי, לעומת הצד הלא מוסרי, אז מצוות כאלה, ברור שבן אדם שהוא לא רוצה את זה בכלל, זה הרבה יותר גבוה. למה? כי זה מצוות מוסריות, מצוות שגם אם לא היו כתובות בתורה, היינו עושים אותן. זאת אומרת, גם אם לא היה כתוב בתורה, לא תרצח ולא תגנוב ולא תנאף, תשמע, לא ראוי שבן אדם ירצח ויגנוב וינאף. מה אתה אומר, בן אדם נביא דוגמה ללא תנאף, דוגמה יכולה להיות דוגמה נוראה. מה קורה עם בן אדם שהוא מתאווה פתאום לבת שלו? היום ונורא, והוא יוצר את עצמו. אחי, זה נורא, זה לעומת בן אדם נורמלי שלא מתאווה לבת שלו. אז הוא נפש שלו תקינה, והנפש שלו מקולקלת. בסדר, ברוך השם שהוא יצר את עצמו, אבל יש פה משהו מקולקל. זה לא בסדר, זה לא טוב הדבר הזה. אז לכן בעצם אנחנו רואים בעצם אומר הרמב"ם, מה שאומרים הפילוסופים, מה שאומר לנו שלמה המלך נפש רשע היוותה רע, כל זה מדבר על מצוות שכליות, על דברים שבן אדם לא אמור לרצות אותם. אתה לא אמור לרצוח ולהתגבר על זה שאתה רוצח. לא אמור לרצות לגנוב. טוב שלא תרצה לגנוב. שלא תרצה לרצוח. שלא תרצה לנוף. שלא תרצה לזלזל בהורים שלך. אבל לעומת זאת יש מצוות אחרות, אבל הדברים אשר אמרו החכמים שהמושל בנפשו מהם יותר טוב ושכרו יותר גדול, הם המצוות השמעיות. וזה נכון. כי אלמלא התורה לא היו רעות כלל. לפיכך אמרו שצריך האדם להניח נפשו על אהבתם ולא ישים מונעו מהם אלא התורה. זאת אומרת, לאכול בשר וחלב. מה הסיבה שאנחנו לא אוכלים בשר וחלב? כי הקדוש ברוך הוא אמר לנו, לא תבשל גדי בחלב אמו. 3 פעמים אמר לנו, פעם אחת לבישול, פעם אחת לאכילה, פעם אחת להנאה. לכן לא אוכלים בשר וחלב. אבל האם באופן טבעי יש בעיה עם זה שבאדם יאכל בשר וחלב? לא. רק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, בגלל זה אנחנו לא עושים את זה. זאת אומרת, שכל מצווה כזאת, שאנחנו מקיימים אותה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, אם הוא לא היה אומר, לא הייתם מקיים אותה. על כזה דבר, בעצם, אז טוב שבאדם יישאר טבעי. שזה בסדר גמור, וואי, מה זה רציתי לאכול את העוגת גבינה הזאת, אבל לא אוכל אותה. למה? כן מקשיב למה שהקדוש ברוך הוא אומר לי. יוצא בעצם, שלפי שיטת הרמב"ם, יוצא לנו שהמצוות, בעצם, יש מצוות שהן טבעיות יותר לאדם, שרוב האנשים מסכימים להן, ויש מצוות שהן לא טבעיות לאדם. והמצוות שלא טבעיות לאדם, לא מתאימות לטבע האדם, המצוות האלה, עדיף בן אדם שמתגבר על יצרו, הוא יותר גדול, מאשר בן אדם שהוא צדיק, שנולד צדיק מלכתחילה. עכשיו אומר, אם תדייק, תראה שזה בדיוק מה שאומרים החכמים. הרי מה אמרו חכמים? חכמים אומרים, רבן שמעון גמליאל אומר, לא אמר, אדם אי אפשר לאכול בשר וחלב, אי אפשר לבלוע שעטנז, אי אפשר לבוא על הערווה, נכון? אלא אפשר מעשר ובראש העולם גזר עליי, נכון? אבל הם לא אומרים דבר אחר. לא כתוב, לא יאמר אדם אי אפשר לרצוח, אי אפשר לגנוב. זה לא כתוב. מה כתוב? מה הדוגמאות שהם מביאים? כל הדוגמאות שמביאים זה דוגמאות שלא היינו חושבים לעשות מצווה או עבירה בדבר הזה, אלמלא הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, שעטנז. למה לא? זה לבש חליפה, כל החליפה. חליפה יפה או לא יפה? חליפה יפה, מטורפת. מה זה בא לי לקנות את החליפה הזאת? אבל אני לא לובש את החליפה הזאת, למה? כי יש לה פה כאן חוט של פשטן. זו חליפה של צמר, ויש לה כאן חוט של פשטן שמחזק פה את הכפל כאן בזה, או כאן, לא יודע, משהו, מחזק איזה משהו. אז אני לא לובש אותה, למרות שהחליפה הזאת מדהימה, ממש יפה. אז זה באדם נורמלי. באדם נורמלי. יש משהו שהקדוש ברוך הוא אמר לי, ואני בא ולא מקיים את זה. אז יוסף לכאורה היה ירוד. מה? אז יוסף לכאורה היה ירוד לפי לא, אז לפי זה, לפי ההסברה הזאת, האם בן אדם שיש לו את האהבה
לנשים זה רע או טוב? זה תאווה, זה דבר נורמלי, זה דבר טבעי, נכון? זאת אומרת, ובמיוחד שכל המשפחה שלו זרקה אותו, ושהוא היה לבד שמה במצרים, ואף אחד לא יודע מזה והכל, טבעי להימשך אל אשת פוטיפר. אבל יוסף, עם כל זה שנמשך אליה, הוא בא ועצר את עצמו. וזה הגדלות שלו, לפי הרמב"ם. זה הגדלות שלו, שהוא יצטרך לעצור את עצמו. מהדבר הזה. כן. הוא אומר שהוא ממש נעד ציפורן המכה, זאת אומרת שהוא התאמץ, זה לא, צריך להבין שזה לא איזה משהו קרה, והיא בדברה אליי יום יום, כל יום היא באה ודיברה אליו. שיגעה אותו. כל יום, ואומרים שבגדים שהייתה לבשת בבוקר, הייתה מחליפה בצהריים. בצהריים היא באה עם סמלת ערב בערב. מחליפה כל הזמן בגדים, ומנסה לפתות אותו, והכל מראות, והכל זה מכל הכיוונים, זה כאילו כמו איזה בן אדם תחשבו באדם שהולך במקום, באיזה רחוב, שיש שם כל הפרסומות, על החנויות, ועל השלטים למעלה, וכל הפרסומות האלה דברים לא צנועים. והוא נלחם בעצמו שלא להרים את העיניים. הוא מסתכל על הרצפה, נלחם בעצמו לא להרים את העיניים. איזה בן אדם גדול זה? זה יוסף. זה יוסף. אבל אם באדם עכשיו הולך במקום, ומקום כפר של רוצחים, פה רואה שם רוצחים זה, רוצחים את ההוא, הוא יכול להיות שותף לזה, יכול להיות שותף... איך, מה פתאום, תרחק, אני בורח מזה. אני לא רוצה את זה אפילו. לא שאני צריך להתאמץ עם לא לרצוח. אני לא רוצה לרצוח. זה בעצם, זה המעלה הגדולה. לכן, אומר, והתבונן בחוכמתם על ים השלום, ומה ימשילו? שהוא לא אמר, לא אומר, אדם אי אפשי להרוג את הנפש, אי אפשי לגנוב, אי אפשי לחזר. אלא אפשי וכו'. ואומנם מביא דברים כולם שמיים, בשר וחלב, לבישת שעטנז והעריות, ואלה המצוות וכיוצא בהם, אשר קראו חוקותיי. אמרו, חוקים שחקקתי לך, ואין לך רשות לערער בהם, ואומות העולם משיבים עליהם, והשטן מקטרג עליהם, כגון פרה אדומה וסיר המשתלח, ואותם אשר קראו האחרונים שכליות יקראו מצוות, כמו שביארו החכמים. זאת אומרת, לבוא ואת החוקים האלה לא להתאבות עליהם, זה לא מדרגה גבוהה. באדם שמתאווה, זאת אומרת, להתאבות עליהם זה לא מדרגה גבוהה, באדם שלא מתאווה לדברים האלה, זה מדרגה גבוהה. וכבר התבהר מכל מה שאמרנו, אילו אלו עבירות, יהיה מי שלא ישתוקק אליהם יותר טוב ממי שישתוקק אליהם ויפשול בנפשו מהם, ואלו מהם יהיה הדבר וזה להפך. וזה חידוש נפלא, והשלמה מופלאה בין שני המאמרים, ונשאר שני המאמרים מורה על אמיתת מה שבאנו, וכבר השלמת כוונת, זה הפרק. יפה. אז הפרק הזה בעצם הסביר הרמב"ם, שבן אדם תלוי במה. אתה צריך להתגבר בחיים שלך, אבל תלוי במה. יש דברים שעדיף שלא תתגבר, שאתה תהיה באופן טבעי לא תרצה את זה. טוב, זה שיטת הרמב"ם. צריך לדעת שיש שיטות שחולקות. בעלי החסידות, כן, יש כל מיני סיפורים על איזה רב, נגיד שהוא היה בשואה, האוכל היחיד שהיה שם זה חזיר. לאכול מרק, לא יודע, מרק טרף עם בשר של סוס. והוא החליט לא לאכול את המרק הזה, אמרו לו בוא תאכל, והוא בא ורק הכניס את זה לפה והתחיל להקיא, ולא יכול לאכול את זה. מה תגידו? מה יגידו על זה הרמב"ם? הרמב"ם מה יגיד על זה? לא, זה לא טוב. הוא אומר, זה בשר, אתה אמור לאהוב את זה. אתה אמור לאהוב לאכול. אתה צריך להתגבר עם כל זה שאתה יכול לא לאכול, אז אל תאכל. אבל להקיא זה אומר שאתה לא, זה לא מדרגה גבוהה, זה שאתה מקיא את זה. יותר מדרגה גבוהה באדם וואו, איזה ריח מטורף, ועם כל זה אני לא אוכל את זה. אבל, אומרים, בעלי החסידות, אומרים שמה שאומר הרמב"ם זה באדם רגיל. אדם רגיל, נורמלי, אז בעצם מה שבעיקר האדם צריך להתמודד איתו, זה הדברים שיש לו תאוות. ודברים שאין לבאדם תאוות, יותר טוב שלא יתאווה עם, כן, באדם תאווה לרצוח, יותר טוב שאין לו תאווה לרצוח. אבל בעלי החסידות אומרים שאדם שהגיע למדרגה כל כך גבוהה עד שמה שנקרא ותורתך בתוך מעי. מצב כזה שקל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך. כל העצמות, כל הגוף שלו משדר את דבר השם. והוא לא מסוגל לאכול לו כשר. למה? זה פשוט מגעיל אותו. הוא נגעל מזה. הוא מתרחק מזה. כי הגיע למדרגה כזאת גבוהה בהתאמת הנפש שלו לדבר השם, שהוא כבר לא מתאווה לזה. אולי אז אפשר להגיד שאין מחלוקת. זה לא שיש מחלוקת בין הרמב"ם לבין בעלי החסידות, אלא זה מדרגות.
המדרגה הראשונה היא קודם כל לאנשים רגילים, נורמליים כמונו. המדרגה הזאת קודם כל, יש לך תאווה שאתה מתאווה אליה, בסדר, זה בסדר שאתה מתאווה אליה, אבל אתה צריך להתגבר, והתגברת, אתה יותר גדול מאשר אם לא הייתה נולד לך התאווה הזאת מלכתחילה. אבל אחרי שעברת את שלב א', אחרי שעברת את השלב הזה שאתה עכשיו בא וכן מצליח להתגבר כל פעם שאתה מתאווה למשהו מסוים, לאט לאט אתה מעביר את המצוות לכמה שיותר טבעיות. אתה מראה שהמצוות האלה הם הטבע שלך. זה העניין. זה לא שנולדת ככה. באדם שנולד ככה, אז ברור שהוא לא נחשב שום דבר. אבל באדם שהוא נולד עם תאווה, אבל עם כל זה הצליח להתגבר, ועכשיו פתאום כבר לא מתאווה כל כך. אולי זה הסוד שמה שאומרים לנו חז"ל על יצר הרע. כתוב, עבר קטן יש לאדם. מרעיבו שבע, משביעו רעב. זאת אומרת שאם בן אדם כל הזמן הולך אחר התאוות שלו, רעב, היצר שלו עוד יותר רעב, ועוד יותר רעב, ועוד, כן? כמה אמר כתוב, עוד יותר טוב ועוד יותר טוב, כן? עוד יותר רעב, עוד יותר. אבל לעומת זאת, אם בן אדם הוא מרעיב אותו, אז הוא שבע. מה זה שבע? כבר אין לו תאווה לזה. וזה אמיתי. ככה זה עובד בנפש. זאת אומרת, יוצא שהרמב"ם מדבר על הדרך, התחלת הדרך, ההתחלה, האמצע, כן? זה דרך ארוכה של תיקון המידות. אבל הוא מדבר על הדרך האמצעית, אבל המצב המתוקן בסוף, זה שבאדם הוא כולו דבוק בשכינה. הוא עבר כבר את השלב הזה, שזה כבר, הוא מתאווה למשהו והוא מנצח אותו. עכשיו הוא כבר הצליח להגיע למצב כזה. שתי המעלות האלה. בדיוק, כן, וזה שתי המעלות, בדיוק. ולכן, זה מה שאומרים חז"ל, מי יותר גדול? צדיקים גמורים או בעלי תשובה? מה זה צדיק גמור? צדיק שהוא גמור, הוא לא מתקדם. צדיק גמור גם פעם היה כנראה. אז יפה, אז אם צדיק גמור, אומרים בעלי תשובה, למה? בעל תשובה שהופך להיות צדיק גמור, זה המעלה הכי גדולה. שהצדיק גמור מגיע על גבי בעל תשובה. אבל אם הצדיק גמור מגיע במקום בעל תשובה, אם אתה שם אותם אחד מול השני, אז ברור שבעל תשובה יותר גדול, אין שאלה בכלל. באדם שנולד צדיק תמים, באדם שצריך להתמודד כל החיים שלו. ברור שבאדם שצריך להתמודד כל החיים שלו, אתה הרבה יותר מעריך אותו. אבל אם הבן אדם שצריך להתמודד כל החיים שלו, הצליח ממש לאפס את הרע אצלו בחיים, ועכשיו כל מה שהוא רוצה, זה רק טוב, הוא לא יכול לאכול בשר וחלב, לא שהוא רוצה, באדם שכל החיים שלו אוכל בשר וחלב, והגיע מצב, חוזר בתשובה, אין, עכשיו אני לא אוכל בשר וחלב, בהתחלה צריך להיאבק עם עצמו, להיאבק, עד שהוא מגיע כשהוא כבר לא צריך להיאבק. זה הכוונה, זה מדרגה מעל גבי זה. אבל אם אתה שם אותם אחד ליד השני, ברור שבעל תשובה יותר גדול. בסדר? טוב, יאללה, פרק השביעי. במחיצות והעניינה. מה זה המחיצות האלה? אומר הרמב"ם, הרבה יימצא במדרשות ובאגדות, ויש מזה בתלמוד, כי מן הנביאים, מי שיראה את השם מאחורי מחיצות רבות, ומהם מי שיראה מאחורי מחיצות מעטות, לפי איך קרבתם אל השם ועילוי מדרגתם בנבואה. עד שאמרו שמשה רבנו ראה את השם מאחורי מחיצה אחת מלוטשת, רצונו לומר שקופה, והוא אומר, מסתכל באספקלריה המאירה עיניים. באספקלריה שם המראה העשויה מגשם שקוף, כגביש וכזכוכית, וכמו שנבהר, בסוף כלים, כן? אספקלריה זה בעצם כן, זה כמו מראה כזאת, מראה שקופה או מראה או חלון. אז כתוב שהנביאים, יש נביאים שבעצם באים ורואים את הקדוש ברוך הוא מאחורי הרבה מחיצות, ולעומת זאת משה רבנו כתוב שהוא רואה אותו באספקלריה המאירה, אספקלריה שקופה, הוא רואה את הכל פיקס. והכוונה בזה העניין, מה שאומר לך, והוא, שאנו כבר ביארנו בפרק השני, כי המעלות מהם מעלות שכליות ומהם מעלות מידות, וכן הפחיתויות מהם פחיתויות שכליות, כסכלות וטיפשות וקשי הבנה, ומהם פחיתויות מידות ברוב התאווה והגאווה והכעס והקינה והעזות ואהבת ההמון ומה שדומה להם, והן רבות מאוד. וכבר זכרנו החוק בידיעתן בפרק הרביעי, ואלו הפחיתויות בכללה, הם מחיצות המבדילות בין האדם ובין השם מתעלה. אמר נביא, מבאר זה, כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם, יאמר, כי חטאינו ואלו הרעות, כמו שזכרנו, הם המחיצות המבדילות ביניהם ובינו יתעלה. הוא אומר, מה זה המחיצות האלה? מידות רעות, מעשים רעים. הפחיתויות האלה, כן? מידות רעות, גאווה. גאווה זה וואחד מחיצה. גאווה זה קיר בטון ממש, שמפריד בין האדם ובין הקדוש ברוך הוא. והמטרה שלנו כמה שיותר להפריד את הקיר בטון הזה, שבכלל נוכל לשמוע את הקדוש ברוך הוא. אחרי זה, לאט לאט, זה עובר למחליף חומר גלם, זה כבר הופך להיות עכשיו לאיזה זכוכית, מהתחלה זכוכית יותר עבה ומטושטשת כזאת ודהויה כזאת, עם הרבה לכלוכים, אבל לאט לאט באדם שמנקה את המחיצות שלו, כבר מסרים ממנו המחיצות, וכביכול הוא מגיע למצב כזה של פנים, כמו שרבנו מדבר עם הקדוש ברוך הוא. ודע,
כי כל נביא לא יתנבא לאחר שיקנו לו מעלות השכליות כולם, ורוב מעלות המידות והחזקות שבהם. הוא אומר, אין כזה דבר להיות נביא, בן אדם שהוא טיפש, אין כזה דבר, אומר הרמב"ם. נביא זה רק בן אדם חכם ומתוקן במידות. מתוקן במידות אי אפשר עד הסוף, כן, כי תמיד, אלא לכן הוא אומר רוב המידות החזקות. אבל להיות בן אדם חכם זה חייב להיות. כן, דרך אגב, זה מה שאומר הרמב"ם, ויש כאלה שמסבירים אחרת, יש כאלה שזה לא נכון, שאומרים מביאים ראיות מהתנ"ך, הנה שהתנבאו אנשים גם פשוטים, התנבאו גם כן. אבל הרמב"ם לא מסכים לזה, הרמב"ם אומר במורה נבוכים, שאם תגיד שמישהו טיפש יכול להתנבא, סתם באדם פשוט, רגיל ברחוב, יכול להתנבא, תגיד זה כמו שהקדוש ברוך הוא ידבר לצפרדע. כן, שזה לא, הקדוש ברוך הוא לא מדבר לצפרדע, אז הוא גם לא מדבר לאותו בן אדם, מדבר הקדוש ברוך הוא רק למי שמתוקן שכלית ומידותית. והוא אמרם אין הנבואה שורה אלא על חכם גיבור ועשיר. מה זה חכם גיבור ועשיר? מה זה חכם? אמנם חכם הוא כולל המעלות השכליות בלא ספק, כן? חכם, מבין. מה זה עשיר? שיש לו כסף, לא? ועשיר עם מעלות המידות, רוצה לומר ההסתפקות. לפי שהם יקראו המסתפק בחלקו עשיר, והוא אמנם בגדר עשיר, איזה הוא עשיר? השמח בחלקו, כלומר שהוא מסתפק במה שהמציא לו הזמן, ולא מצטער מה שלא המציא לו. אז מה זה עשיר? לא צריך להיות עשיר. יכול להיות עני, אבל הוא עשיר, הוא טוב לו במה שהוא. יש לו מידות, כן, הוא מסתפק במועט. וכן גיבור. היא גם כן עם מעלות המידות. רצוני לומר שהוא ינהיג כוחותיו לפי הדעת. כמו שאמרנו הפרק החמישי, והוא אמרם איזה הוא גיבור. הכובש את יצרו, זה גם כן עניין של מידות. גם כן עניין של תיקון המידות, העניין של גיבור, גבורה. זה לא באדם גיבור, עכשיו צריך להיות חזק. כן, אם הוא עכשיו מרים משקולות בחדר כושר, אז הוא עכשיו גיבור, אם לא, לא. אומר, ואין מתנאי הנביא שיהיו לו מעלות המידות כולם, עד שלא תחסרהו מפחיתות כלל. כי לא יכול להיות. שהרי שלמה נביא, כעדות הכתוב, בגבעון נראה השם, כן, שלמה. היה נביא, הכתוב מפורש, כתוב שהקדוש דבר שלמה המלך פעמיים. ומצאנו בפירוש פחיתות מידות, והיא רוב התאווה, וזה בריבוי נשים. וזה הם פעולות תכונות רוב התאווה. ואמר, מבאר עלו על אלה חטא שלמה. וכן דוד עליו שלום נביא, אמר לי דיבר צור ישראל, מצאנו בה על אכזריות. ואף על פי שהשתמש בה ברגועים והרגת הכופרים והרחמן ישראל, אבל באר בדברי הימים שהשם לא מצאו לבנה בית המקדש, תורף מה שהרג, ואמר לו, לא תבנה בית לשמי, כי דמים רבים שפכת. זאת אומרת, גם, לא, לכן אפשר, כן. אבל לא שכתוב שהאדם, הנביא צריך להיות מתוקן לגמרי, פיקס. הוא אומר, לא, הנה, רואים אצל שלמה, היה טיפת אהבה, אצל דוד מלך טיפה אכזריות, זה הסיבה שהוא לא בנה את בית המקדש. ומצאנו לאליהו זכר לא טוב מידת הכעס. ואף על פי שהשתמש בה כלפי הכופרים ועליהם היה כועס, אבל ברוך חכמים שהשם ירחקו, ואמר לו, לא יצלח לבני אדם מי שיש לו כינוי כשיעור שיש לך, שהוא ימיתם. וכן מצינו ששמואל פחד משאול, ויעקב מתערם עם פגישת עשיו. כן, פחד, רואים, שמואל היה נביא, ליעקב היה נביא, והיה להם פחד. ואלו המידות וכיוצא בהם, מחיצות הנביאים עליהם השלום. או מי שהיו לו מהם 2 מידות או 3 בלתי ממוצעות, כמו שבאנו בפרק הרביעי, נאמר בו שהוא רואה את השם מאחורי 2 מחיצות או 3 מחיצות, כן, זה שיכול, יש באדם שיכול לראות את הקדוש ברוך הוא מעבר ל1000 מחיצות, זה כבר לא רואה את הקדוש ברוך הוא. לכן כל דבר רע, כל דבר מידותי רע שאנחנו עושים בעצם הוא מהווה כמו עוד איזה מחיצה בינינו ובין הקדוש ברוך הוא. לכן זה מתאים מאוד למה שהרמב"ם אמר בפרק הקודם, שהעבודה שלך מה היא להסיר את המחיצות, לנקות המחיצות, להסיר את המחיצות, שיהיה כמה שפחות מחיצות בינך ובין הקדוש ברוך הוא. מה אומר, שהם היה להם פשוט 2 או 3 מחיצות? כן, היה 2, 3, שמואל הנביא היה לו רק את הפחד, זהו, זה מה שהיה לו, פן שמה שובר גם, אבל לא היה לו דברים אחרים, הוא היה ענב מאוד, דוד המלך גם, כי היה לו טיפה את האכזריות, טיפה, כן, דמים רבים שפכת, אחרי מלחמה, מפרק וזה, היה לו קצת אכזריות, אבל גם זה, היה לו מידה קטנה, במידה קטנה זה היה, שאר דברים היה מתוקן, בגלל זה, זה לא, לכן היה לו איזה מחיצה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. וכאשר ידע משה רבנו, סליחה, זה מה שאומר כאן, משה רבנו היה הכי קרוב לכאורה. זהו, משה רבנו, כן, אז עכשיו אומר, ואל תרחיק, לפני זה, כן, עמוד רשמי זין, בפסקה ואל תרחיק, ואל תרחיק להיות חסרון קצת עמידות ממעט במדרגת הנבואה. לפי שמצאנו קצת פחיתויות עמידות, ימנעו הנבואה לגמרי. ככעס, אמרו כל הכועס אם נביאו נבואתו מסתלקת ממנו, אביהו רע מאלישע, אשר הסתכל ממנו הנבואה כאשר כעס, עד שהסיר כעסו, והוא מוי ועתן קחו לי מנגד. וכדאגה והיגון, לפי שיעקב אבינו כל ימי בנו על יוסף, נסתלקה ממנו רוח הקודש, עד שבוסה בחייו, אמר ותחי רוח יעקב אביהם,
ואמר תרגום המפרש העניינים מקובלים ממשה רבנו, שרת רוח נבואה על יעקב אברון, ושוחר ממנה נבואה שורה לא מתוך הצעודון, מתוך הזהות, מתוך דבר שמחה. זאת אומרת, יש מידות כאלה, שאפילו זה מידה אחת, זה ברקס. זה ברקס. עצבות, כן, למשל, כן, כעס, זה ברקס. וכאשר אדם משה רבנו שלא נשארה לו מחיצה שלא קראה, ושכבר נשלמו בו מעלות המידות כולם, והמעלות השכליות כולם, ביקש להשיג השם על אמיתת מציאותו. הואיל ולא נשאר מונע, ואמר הרי נא את כבודך. זאת אומרת שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, כיוון שמשה רבנו תיקן את כל המידות, אומר זהו ריבונו של עולם, אין מחיצה ביני ובינך. אני רוצה להבין עד הסוף. וידיעו יתעלה שאי אפשר לו להיות שכל מצוי לחומר. רצו לומר באשר הוא אדם, וזה אומרו כי לא יראני אדם וחי. זאת אומרת, להשיג את הקדוש שלך השגה, זה, תשמע, אפילו שאין לך מידות רעות, יש לך משהו אחד רע אצלך, שהוא באופן טבעי, שאתה לא יכול אפילו לשנות אותו, שזה עצם זה שנבראת, עצם זה שאתה בתוך גוף, ולכן לא יראני אדם וחי. והנה לא נשארה בינו ובין השגת השם על אמיתתו, על אמיתת מציאותו, על המחיצה אחת בעירה, והוא השכל האנושי הבלתי נבדל. זה המחיצה היחידה שהייתה בין משה רבנו ובין הקדוש ברוך הוא, זה עצם זה שהוא אנושי. זהו, עצם זה. והשפיע עליו התעלם ונתן לו מן ההשגה אחר שאלתו, יותר ממה שהיה אצל קודם שאלתו. והודיע כי התכלית לא תיתכן לו והוא בעל גשם. כן, זה הקדוש ברוך הוא בעצם נותן למשה רבנו את מה שהוא לא נתן לאף אחד, הוא הגיע כזאת מדרגה, אבל עם כל זה לא יראני אדם וחי, עדיין, אי אפשר. וכינה אמיתת ההשגה בראיית פנים. לכן אומר, לא, אתה לא תוכל לראות את פניי, וראית את אחוריי. מה זה הכוונה לא תוכל לראות את פניי? שאני, עכשיו הוא מביא דוגמה. למשל, אני עכשיו יכול, אם עכשיו יעשו עכשיו מסדר זיהוי, ישימו את ג'וני פה באמצע. ואני מכיר אותך. אז ישאלו אותי מי זה ג'וני, פק, אני מצביע עליך. למה? כי אני רואה את הפנים שלך. אבל אם יעשו מסדר זיהוי מאחורה, מהגב, וישימו לידך אנשים שבדיוק במבנה גוף שלך, בדיוק באותו שיער שלך, בדיוק אותו סגנון, תלבשו את אותם בגדים, אולי אני אדייק ויכול להיות שלא. כן? אני לא יכול להצביע, הנה זה. זה הכוונה, משה רבנו, זה הכוונה, וראית את פניי, לא תוכל לראות את פניי. זיהוי ודאי, הנה זה הקדוש ברוך הוא, אי אפשר, כי לא יראני אדם וחי. אבל האם אני אוכל להשגה שכלית שלילית? זאת אומרת, הכוונה היא, אני יודע, עכשיו 10 עומדים לפני המשורה, אני יודע שזה לא ג'וני, למה? הגוף שלו לא בדיוק אותו דבר. וזה לא ג'וני, למה? השיער מאחורה שלו לא נראה ככה. וזה לא ג'וני, זה ההליכה שלו היא אחרת קצת. אני יודע לצמצם, אני לא יודע להגיד זה. אני יודע לצמצם. אותו דבר ככה, אנחנו גם בענייני אמונה. לא יודעים, אנחנו לא יכולים להגיד, לתפוס את הקדוש ברוך הוא בצורה חיובית. להגיד משהו עליו בצורה חיובית. אי אפשר, אנחנו יכולים להגיד בצורה שלילית. הכוונה היא שהוא חי, הכוונה שהוא לא מת. אין לו את החיסרון של המיטה. זה שהקדוש ברוך הוא בעצם, כן, כל הדברים, כל התיאורים שאנחנו מביאים אליו, הכוונה בעצם שאין לו את החיסרון. כן? שהקדוש ברוך הוא רב חסד, שהוא לא קמצן, אין לו את החיסרון של הקמצנות. בסדר? וכינה אמיתת ההשגה בראיית פנים. כי האדם אם יראה פני חברו, תיקנה לו בנפשו צורה שלא יתבלבל בה עם זולתו. אבל אם יראה אחוריו, אף על פי שיבחינו בזאת הראייה, אבל לפעמים סופק לו, כן, כמו שאמרנו, אם אני רואה אותך פנים, אני יודע שיר זאת, אבל מאחורה, סליחה, התבלבלתי, לפעמים כן, לפעמים קורה, שאתה בטוח שמישהו זה אחד זה מישהו אחר, אתה אומר לו, היי, ראובן, אתה צועק לו, והוא מסתובב, סליחה, אתה ממש היית נראה לי כמו ראובן, אבל אם בפנים, הוא רואה אותו בפנים, לא, ראובן, אני יודע שאתה לא ראובן, כן, ולפעמים יתבלבל לו עם זולתו, כן, השגתו יתעלה על האמת, והיא, שיקנה מאמיתת מציאותו בנפש, מה שלא ישתתף במציאות ההיא זולתו מן הנמצאות. עד שימצא בנפשו את מציאותו חקוקה נפרדת, ממה שימצא בנפשו מציאות משאר הנמצאות. ואי אפשר להשגת האדם, זה אשר מן ההשגה. אבל הוא עליו השלום משיג למטה מזה מעט. בו אשר כינה אותו וראית את אחוריי, ואני עתיד להשלים מזה העניין בספר הנבואה, כן, שהרמב"ם בהלכות יסודי התורה גם כן מסביר את העניין הזה, שהוא אומר שמשה רבנו בעצם כל השגתו היא השגה בצורה שלילית, לא השגה בצורה חיובית. להגיד מה זה כן הקדוש שלך אני לא יכול, אבל אני יכול להגיד מה זה לא. וכאשר ידעו החכמים, כן, אני יכול לדבר על הפעולות של הקדוש ברוך הוא, על השפע שמושפע ממנו, אבל עליו עצמו לא.
וכאשר ידעו החכמים עליהם השלום כי אלו שני המינים מהפחתיות, רוצים לומר השכליות והמידותיות, הם אשר יחוצו בין האדם ובין השם, ובהם יהיה יתרון מדרגות הנביאים זו על זו. אמרו על קצתם, מה שראוי מחוכמתם ומידותיהם, ראויים שישרה עליהם שכינה כמשה רבנו. זאת אומרת, מה הכוונה? רואים שהיה, כן, היו כמה תלמידי חכמים שהיו ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבנו. מה הכוונה? שהם היו מתוקנים במידות. הם היו מבחינה שכלית מצוינים, והיו מתוקנים מאוד מאוד במידות, אבל לפי מה שורה שכינה, לא רק לפי מה שקורה לבן אדם בפועל, גם לפי הדור שלו. זה מה שכתוב הרבה פעמים, כתוב שעזרא הסופר היה צריך, ראויה הייתה התורה להינתן על ידי עזרא הסופר, אבל קדמו משה רבנו. זאת אומרת, הדור של עזרא הסופר לא היה ראוי לזה. צריך לדעת שזה, אנחנו לא פועלים בחלל ריק, אז אנחנו לא כאילו בדוסומטר, כן, האם אנחנו צדיקים או לא, אנחנו לא עומדים מול הקדוש ברוך הוא במבחן, זה רק אני מול, אלא אנחנו בחלק מתוך כלל. ואל יתעלם ממך עניין הדמיון, לפי שהם דימו אותו אליו, לא שישבו ממנו חליל עליהם. וכן אמרו על אחרים כיהושע, עליו מן אשר זכרנו, והוא מן העניין אשר התכוונו לבערו, בזה הפרק, כן? בסדר? טוב, אז סיימנו פה את פרק שביעי. ופרק שמיני זה הפרק האחרון, והוא פרק טיפה ארוך, ואנחנו נלמד אותו בעזרת השם פעם הבאה. חזקים וברוכים.